אתה התיישבת על הכתיף, חבר? יאללה, ריף, רוץ לשער! יאללה, יאללה, יאללה. לריף ריף צד שני. יופי! איזה מסירה! לא. לא נורא. כל הכבוד, יאללה בננה, לרוץ. יאללה, דניאל, פרץ, קדימה, רוץ. תביני, תביני. בוא תרביץ לי, ליאב, תרביץ. ליאב, אתה רוצה לעזור לי? תקשיב לי? רגע, ריף, בוא לפה. אורן. בוא נראה מי יותר חזק, אני לא נגמר. תסתכלי. אתה רואה? אז תסתכלי למישהו אחר. ליאב, אל תעשה. גנת, חבל על הזמן. הגנה רוץ, תחטוף! אתה מסי.